אוקיי, אז ברוכים הבאים וברוכות הבאות לשרשרת המנהיגות. שמי איריס אדר-אסלר, אני יועצת ארגונית, המומחיות שלי זה מנהיגות קשובה. אני מנחה, אני מרצה בנושא של מנהיגות, גם באקדמיה, גם מרצה בינלאומית. מחברת משותפת בספר You Empath You, ומנחה באבלור ועוד כל מיני דברים אחרים. והאורחת שלי היום היא עדי זוסמן, תזונאית קלינית אינטגרטיבית, מחברת הספר רב המכר דרך הבטן, בגישה משולבת לחיים בריאים, עם ואף על פי מחלות מעיים ודרכי העיכול, מייסדת ומנהלת המרכז ובית הספר דרך הבטן. אז שלום עדי. שלום, איריס יקר. מה שלומך? בהתחשב במצב מעולה. אז נתחיל ישר, מה זה בשבילך מנהיגות? אז אני חושבת שמנהיגות זה קודם כל רצון ליצור איזשהו שינוי. והשינוי הזה צריך להיטיב עם האנשים שהמנהיג מצפה שהם יבואו אחריו. אז זה ככה במשפט אחד, מה זה מנהיגות בתפיסה שלי. ואולי ככה נרחיב את זה, המנהיגות האישית שלך באה לידי ביטוי ו... המנהיגות האישית שלי באה לידי ביטוי בזה שאני מנחילה, מלמדת, מטפלת, מקימה דור מטפלים, מטפלי המשך לאנשים שסובלים מבעיות במערכת העיכול, כל דבר שהוא, ולהגביר את היכולת שלהם להחלים בכלים עצמיים. ואולי זה תשתפי שאלה אותנו, שנייה. מי בשבילך הוא מנהיג או מנהיגה שהם השראה בשבילך? את יודעת, אני ככה חשבתי על זה כי היו תקופות בחיים, אני איכשהו תמיד נאחזת כנראה באילנות גבוהים, כי היו תקופות בחיים שהייתי צריכה באמת ליצור יש מאין, ובאותן תקופות שמתי את הרצל לנגד עיניי. בקטנה. זה עוד לא היה לי. את רואה? אמרתי, אם הוא הצליח ליצור יש מאין ולגרום לכך ש... אמנם הוא כמו משה רבינו לא נכנס לארץ המובטחת, אבל הוא ללא ספק היה הגורם המתניע המשמעותי לכך שתקום מדינה פה על חולות פלסטינה, אז גם אני אצליח בפרויקטים שהייתי צריכה להוביל. לאחרונה שמתי את אליעזר בן יהודה, אמרתי איך אני נאחזת באילנות גבוהים, לנגד עיניי, וגם אולי גם בגלל שזה כאילו לא היה חובה. נדבר פה יידיש ולדינו, מה קרה? בשביל מה היינו חייבים פה עברית? אבל הבן אדם היה, הוא לא בתוך הרעיון הזה, ובעצם הקריב על המזבח של הרעיון הזה את חייו האישיים, את שתי נשותיו, את הילדים שלו, וזה ללא ספק יצר את זה שאת ואני כרגע יושבות כאן ומדברות עברית. בזה שאני חולמת בעברית ואת הספר שלי כתבתי בעברית למרות שזאת לא שפת האם שלי. אבל אז אז כן, הראשון היה אם תרצו לחלום אין זו משהו אגדה. וליצור את זה, וליצור את זה no matter what, לא משנה מה הסביבה מסביב אומרת, משדרת וכדומה, יש לי חזון לממש. ותגידי אולי בשלושה משפטים את החזון שלך. החזון שלי הוא שאנשים יהיו מחוברים יותר לגוף שלהם, שהם יהיו קשובים יותר לגוף נפש שלהם, וידעו למנוע סלש להחלים את עצמם ממחלות כלשהן, וכמובן מערכת העיכול זה בעצם הדבר המרכזי שאני עובדת עליו, ושיהיו כמה שיותר מטפלים שגם יוכלו להוביל את האנשים בדרך הזאת, ושאנשים בעצם יהיו פחות תלויים, כי כל עוד אנחנו רק לוקחים תרופות ופונים לרופאים, שזה בסדר לפעמים, כן? זה לא דבר רע, רק, זה רק קב, צור קביים, כן?
ולהבין שזה רק קביים וזה לא באמת משהו שיוביל להחלמה אמיתית, והאחריות על ההחלמה נמצאת בתוכנו, זה בעיניי הדבר הגדול ביותר שאני מנסה להנחיל פה. בעצם אם אני אקח את זה לשפה שלי, את רוצה שאנשים יהיו מנהיגים של החיים שלהם. לגמרי. של החיים שלהם, של הבריאות שלהם, שהם יחזירו לעצמם את הסמכות על הגוף נפש שלהם. שהם לא יגידו, אוי, אבל הרופא אמר לי לעשות ככה וככה ואני לא רוצה. ואני הרבה פעמים שואלת את עצמי, סליחה, מי הבעלים של הגוף הזה? הרופא? מי הבעלים? וכמו שאני מכירה אותך, אני אולי אסיים את ה5 דקות האלה בחזון של הרצל. אם תרצו, אין זו אגדה. ככה בעצם את מתחילה את דרכך. אם תרצו, אין זו אגדה.